ועכשיו בואו נדבר רגע על גיל הפטור מגיוס לצה"ל של גברים חרדים. הממשלה הייתה אמורה להתכנס אתמול ולאשר את הנוסח העדכני של חוק הגיוס, שכולל גם את המוקש הזה של גיל הפטור. נכון להיום, הגיל שבו צעיר חרדי יכול לעזוב את הישיבה, להפסיק ללמוד תורה, לצאת לחפש עבודה או ללכת ללמוד בלי לחשוש מלוכדי עריקים, הוא 24. לפי קווי היסוד של הממשלה החדשה, כל המפלגות מסכימות שבחוק הגיוס החדש, גיל הפטור ירד ל-21. הגיל שבו מי שכן משרת את המדינה משתחרר מסדיר. זה נשמע מאוד לא אינטואיטיבי, כי איך יכול להיות שדווקא ממשלה שבה לא יושבות המפלגות החרדיות, מוכנה לעשות לצעירים החרדים את הטובה הזאת? והתשובה היא כסף. מי שניסח את קווי היסוד של הממשלה הבין את מה שהבינו במשרד האוצר ובמשרד הכלכלה כבר לפני הרבה שנים. הגברים החרדים לא התגייסו לצה"ל, וזה לא ממש משנה מה המדינה תעשה. מה הם כן יכולים לעשות אם רק יאפשרו להם? ללכת, ללמוד ולעבוד. שיעור התעסוקה של הגברים החרדים נמוך, דיברנו על זה כאן הרבה. רק 53% מהגברים החרדים עובדים, לעומת 88% מהגברים היהודים הלא חרדים. למדינה יש אינטרס שהמספר הזה יקפוץ כמה שיותר וכמה שיותר מהר, כדי שיהיו כאן יותר אזרחים עובדים ומשלמי מיסים. ככה פשוט. היעד שהוצב בחוק ההסדרים שעבר בממשלה בשבוע שעבר, הוא לשיעור תעסוקה של 65% מהגברים החרדים עד 2030, או 70% אם גיל הפטור ירד מתחת ל-22. ראינו את שר האוצר ליברמן מחליט לשלול את הסבסוד למעונות יום לילדים מתלמידי הישיבה החרדים כדי לעודד אותם לצאת לעבוד. ראינו גם שבפעם האחרונה שהמהלך הזה נעשה לפני כמה שנים, יותר גברים חרדים יצאו לעבודה. ועדיין ברור לכולם שזה לא מספיק. שוב, כי הם לא רוצים ללכת לצבא ולכן אם רק הסבסוד ייפסק אבל גיל הפטור לא ישונה, הם ימשיכו ללמוד. ההורדה של גיל הפטור הייתה אמורה לתת לגברים החרדים עוד דחיפה רצינית לעבר מקומות העבודה. במכון הישראלי לדמוקרטיה העריכו שהמהלך הזה שווה למדינה 14.5 מיליארד שקלים עד 2030. ובכל זאת, למרות ההסכמות בקווי היסוד, למרות ההבנה שגם אם לא חברתית זה המהלך החכם כלכלית, שרי הממשלה הופתעו לגלות שנוסח החוק שמשרד הביטחון, בראשות השר בני גנץ, העביר אליהם לקראת ישיבת הממשלה, משאיר את גיל הפטור על 24. למה? לשאלה הזאת יש הרבה תשובות. בסביבתו של השר טענו שמה שמפריע לו זו הפגיעה בערך השוויון, ושבכלל יש כאן בעיה משפטית והיועמ"ש ובג"ץ לא יאשרו חוק הזה. אבל יש עוד סברה, לא לגמרי מבוססת, שהסיבה שגנץ עשה את זה היא בכלל רצון לקרוץ למפלגות החרדיות. אלה שיש להן אינטרס שהצעירים החרדים יישארו כבולים לישיבות, ולא חלילה יצאו לתרבות רעה, אולי אפילו בטעות יצביעו למפלגה אחרת.